המוסד לביטוח לאומי מאבד מדי שנה כמות נתונים עצומה לצורך מתן קצבאות לזכאים. כך למשל, בשנת 2018 שילם הביטוח הלאומי קצבאות בסכום של כ-89 מיליארד שקלים ליותר מ3 מיליון מבוטחים. חלק ממערכות המידע בביטוח הלאומי שתומכות בהליכי מתן הקצבאות מיושנות ונמצאות בשימוש יותר מ-30 שנה. מהטעם הזה יזם הביטוח הלאומי בשנת 2009 את פרויקט תבל. הפרויקט נועד להקים תשתית טכנולוגית מתקדמת ולשדרג בהדרגה את מערכות המידע בביטוח הלאומי בשנים 2010 עד 2020. אבל תוכניות לחוד ומציאות לחוד. בחלוף 10 שנים מתחילת הפרויקט, הוקמו רק 5 מערכות בתחום הליבה מתוך 31 שתוכננו. המשמעות היא שהפרויקט לא יסתיים ב-2020, ובשלב זה לא ידוע מתי יגיע לכדי סיום. התקציב המקורי של הפרויקט היה 477 מיליון שקלים, אבל למרות הביצוע החלקי של הפרויקט, התקציב שנוצל חרג מהתכנון ב-58% והסתכם ביולי 2019 ב-755 מיליוני שקלים. מערכות המידע של הביטוח הלאומי כוללות מידע אישי על מיליוני מבוטחים. אף על פי כן, בסקר הסיכונים שערך הביטוח הלאומי למערכות המידע, הוא מיפה רק חלק מסיכוני הבטחת המידע. אז מה כן טוב? מערכת ועדות רפואיות בתחומי נפגעי העבודה שהקים הביטוח הלאומי במסגרת הפרויקט שיפרה במידה רבה את תהליכי העבודה. מבקר המדינה ממליץ שהביטוח הלאומי ינתח את הסיבות לחריגות בלוח הזמנים, בתקציב ובתחולות הפרויקט, וינהל מעקב הדוק אחר התקדמותו. שהביטוח הלאומי יבחן את סיכוני הבטחת המידע במערכות תבל באופן שוטף ויסודי. לדוח המלא, היכנסו לאתר מבקר המדינה.